לאבלר נשואה ועוד לטסמן איילת חזה? יש לך מתחרה. אני רוצה לנצח אותך בדעת הקהל. גם בינינו לא הייתה אהבה? אני הייתי פשוט ילדה. מחליפים קרון וחלשים קצת את העצמות. אני רואה בך מרברה. לא, לא, אין לו עותק, ככה הוא אמר לי, כלום! אין לי מושג איפה הוא נמצא! אין לי מושג אפילו מי מחזיק אותו! תשתמש בו אתה. רק לך יש בדרך כזה. כל עוד אני שותה, אין סיכוי שיגלו.